לקחנו את המוזיקה האלקטרונית הישראלית למקום גבוה מאוד בעולם. Infected Mushroom. הרכב ישראלי המתגורר בלוס אנג'לס כבר 10 שנים וזוכה להצלחה בינלאומית מסחררת. השפעות: אלקטרו, טרנס, רוק ודאפסטפ. הופעות: השתתפו באינספור פסטיבלים גדולים וחשובים בעולם, לרבות טומורולנד, ברנינג מן, קואצ'לה, פוג'י רוק, רוסקילדה ועוד. אנחנו זה מודל שכיוון מלכתחילה לקהל בינלאומי. אחרי 10 שנים יש לנו קהל בכל העולם, יש לנו קהל איראני וקהל לבנוני שבא מכל העולם לראות אותנו. זה מגניב שמסתכלים על ישראל בתור מקום מסיבות מטורף היום, בגלל מוזיקה אלקטרונית שכזו מפותחת. יש סצנה בועטת אכזרית וחזקה.